צהריים טובים, כיף לראות את כולכם פה. אנחנו מאוד מתרגשים לפתוח עוד שנה של בריאות המרכז, של הסמינר באופן ספציפי. אני רוצה, כיוון שזה באמת פתיחת השנה עבורנו, אני רוצה לקחת שתי דקות להציג את עצמי. אני ג'ודה קולר, אני מרצה פה בבית ספר חינוך וסגן מנהל המרכז לאוטיזם. קובי תציג את עצמה עוד דקה, אם כבר. אוקיי, אז אני רוצה לקחת שתי דקות להזכיר לכם או להציג לכם מה זה המרכז לאוטיזם שלנו. אנחנו חדשים, אז לעשות קצת חזרה על מה אנחנו, מי אנחנו, מה אנחנו עושים ומה אנחנו הולכים לעשות. אז אנחנו פועלים בארבע כיוונים בכל זמן: מחקר, הכשרה, קהילה ושירותים. יש לנו בתוך המרכז 20, קצת יותר מ-20 חברים מכל האוניברסיטה העברית ובית חולים הדסה, שבאים ממחלקות שונות, פקולטות שונות, מגוון מאוד מאוד רחב של דיסציפלינות ושל פרספקטיבות. אנחנו מאמינים שאנחנו יכולים מאוד מאוד להרוויח מהפרספקטיבות השונות. המפגש החודשי הזה, למרות שאני אציין עוד דקה, החודש זה לא חודשי, אנחנו נפגשים היום ובעוד שבועיים אנחנו נפגשים שוב, אבל הסמינר המחקר הזה ספציפי הוא הזדמנות לכולנו להתאחד ולבוא ביחד, לראות אחד לשני, והוא פתוח לקהל הרחב, וזה גם מאוד חשוב וגם משקף את הפילוסופיה שלנו. אנחנו רוצים מאוד להפגיש את האקדמיה, גם החוקרים, גם הסטודנטים, עם הקהילה, שזה אומר גם אנשים עם אוטיזם, גם משפחות של אנשים עם אוטיזם, אנשי מקצוע למיניהם. וזאת הזדמנות מאוד טובה באמת לבוא ביחד וללמוד ביחד, להכיר אחד את השני. יש לנו מגוון קורסים, גם ב-BA, גם ברמה של MA, שקשורים לתחום של אוטיזם. אנחנו פתחנו כל מיני תוכניות חדשות השנה, אנחנו מציעים מלגות לסטודנטים ברמה של תואר שני ושלישי. אנחנו פתחנו, הפסנו ממש לפני כמה ימים, תוכנית של חילופי פוסט-דוקטורנטים עם כמה מרכזים באונטריו, מאוד מכובדים. יש לנו סדרה של ימי עיון. אנחנו גם פתחנו השנה, ואנחנו מאוד גאים בזה, בשיתוף עם, איך קוראים למשרד? דיקנית, לא דיקנית הסטודנטים. דיקנית הסטודנטים. תוכנית לתמוך בסטודנטים של האוניברסיטה העברית עם אוטיזם, שהתקבלו בזכות עצמם, אבל כמובן זקוקים לקצת יותר תמיכה מסטודנטים בלי אוטיזם. אז אנחנו התחלנו לפעול גם ברמה הזאת. מבחינת העתיד ומה עתיד לבוא, אז אנחנו מאוד מקווים ומתכננים שנה הבאה להציע עוד קרנות מחקר גם לסטודנטים אבל גם לחוקרים, וספציפית להדגיש את העבודה האינטרדיסציפלינרית, אז קצת להכריח אנשים לצאת מהמעבדות שלהם ומהמחלקות שלהם, לדבר ולהיכנס לתוך שיתופי פעולה עם אנשים שעושים אותה עבודה או עבודה שקשורה, אבל מפרספקטיבות שונות ודיסציפלינות שונות. אנחנו בשלבים של בנייה של תוכנית של סוג של פלושיפ וקבוצה, קוהורט כזה של סטודנטים ברמה של MA, שוב, שבאים מדיסציפלינות שונות אבל עוברים איזשהו תהליך הכשרה ביחד. אנחנו גם, לא ציינתי, אבל השנה אנחנו גם עושים פעם ראשונה יום מחקר ספציפית לסטודנטים מתקדמים של המרכז. אנחנו עובדים בשיתוף עם הדסה לפתוח קליניקה אבחונית לגיל בית ספר ומתבגרים, אז לא ילדים צעירים וגם לא בוגרים, ואנחנו גם בשלבים של תכנון, הייתי אומר, על לפתוח קליניקה אבחונית לבוגרים כחלק מהמרכז הזאת, זה מצלנו כאן באוניברסיטה. אז הרבה שאנחנו כבר עושים והרבה שאנחנו נעשה בקרוב. אני רק אציין ששוב, עוד שבועיים אנחנו נפגשים שוב פה בחדר הזה, ב-20 לנובמבר, לשמוע את פרופסור מירב אחיסר מהמחלקה לפסיכולוגיה במרכז לחקר המוח, אלסק, שתדבר על עבודה ממש ממש מרתקת ומגניבה שלה, להשוואה בין התפיסה באוטיזם ודיסלקציה, עדכון איטי לעומת שכחה מהירה, משהו מאוד מאוד חדשני ושונה וחשוב. זהו. קורי. אני קורי, אני מנהלת המרכז לאוטיזם. אני ממש ממש שמחה לראות שבמפגש הראשון שלנו של השנה נראות כל כך הרבה צופים, ומאוד נחמד שזה באמת סטודנטים ואנשי מקצוע
וגם חברי סגל. אז זה המטרות שלנו, ואנחנו מאוד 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 שמחים, ואני חושבת שזה לא בגללנו, אלא זה בגלל המרצה, ובגלל הנושא המרתק שהיא באה. אז באמת זכותי, ואני לא לוקחת יותר זמן להגיד את זה, זכותי באמת להציג לפניכם את דוקטור פלורינה. יוזפובסקי. כמעט. אני מאוד לא טובה בזה, אבל זה לא רכה. זאת פלורינה, שעשתה את התואר הראשון שלה פה באוניברסיטה העברית בפסיכוביולוגיה, וזה נורא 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 יפה, מכיוון שגם היום נשמע בדיוק את האינטרדיסציפלינריות שג'ודה דיבר עליו, מבחינה זו שאנחנו משלבים ביחד תוצאות גם גנטיות וגם של הדמיה וגם של אנשים והדברים שאנחנו בדרך כלל עושים אותם בתוך פסיכולוגיה. אז כאן יש פה מישהי שבמהלך כל הקריירה שלה, ל-BA שלה בפסיכוביולוגיה, ל-MA שלה בפסיכולוגיה קלינית ול-PhD שהיא עשתה גם פה בפסיכולוגיה, תמיד היה רגליים בכל העולמות השונים שאולי יכולים לעזור לנו להבין יותר טוב. תחום העניין זה אמפתיה, בתוך התפיסה הקצת יותר רחבה של מיומנויות חברתיות בכלל והסביבה, אבל בתוך הסתכלות התפתחותית, וכן אחר כך הלכה לאנגליה ועבדה בקיימברידג' ועשתה גם שם גנטיקה והדמיה, והיום, למרות שכתבתי מאוד יפה, יש פה שם קצת אחר. אנחנו כן מדברים בעצם על ההבחנה בין העצמי והאחר והקשר שזה עם אמפתיה, אבל באמת מממצאים שהם קצת אחרים ממה שאנחנו שמענו עד עכשיו. אני מזכירה לכם, אם פספסתם, שדוקטור מעיין דוידו דיברה גם שנה שעברה, אחד עם יעל פז, על אמפתיה והתפתחות, ואיך אנחנו יכולים לראות את זה גם אצל ילדים עם אוטיזם יותר צעירים. והיום אנחנו נקבל על גוף ידע זה גם עוד הרבה. ואני מחכה לשמוע את זה. תודה רבה על ההצגה המחמיאה הזאת. אני באמת מאוד שמחה להיות פה ולדבר בפורום הזה, ומאוד מאוד מרשים מה שאתם עושים פה, זה באמת מדהים ומרשים. זהו, אני מחכה לבאות, מה שנקרא. טוב, אז באמת הפתעתי קצת ואני אדבר, אני אגע היום גם באמפתיה באופן כללי, באמפתיה באוטיזם, בהבחנה בין אמפתיה רגשית ואמפתיה קוגניטיבית, ובהבחנה בין עצמי לאחר. אז בין כל ההבחנות האלה יש גם חיבורים, וכמו שקורי אמרה, החיבורים הם בין הרמה ההתנהגותית לרמת הביולוגיה, לרמת המוח. ומה שדיברתם על מולטי דיסציפלינרי, זה גם המסקנה של המצגת שלי. אז סליחה, זה השקופית האחרונה. סליחה. אז אפשר ללכת. מחקר אינטרדיסציפלינרי זה טוב. Take home message. ואני אומרת לכם, כמו שכרגע אני עשיתי, בבקשה תסגרו טלפונים. אוקיי, בסדר. אז אני רק אגיד מראש שקצת קשה לי לדבר בעברית על הדברים האלה, אני רגילה לדבר על זה באנגלית, אז אם אני דוחקת את המונחים באנגלית, אז תסלחו לי, ואני גם אנסה לתרגם, זה יצא לב. אוקיי, אז אנחנו פה כולנו, כי בעצם אנחנו מתעניינים באוטיזם, ואני חושבת שמבחינת אני לא צריכה לחזור על ההגדרה הרחבה של מה זה אוטיזם, אבל באמת כשאנחנו מדברים על אוטיזם, אחד הדברים העיקריים שאנחנו מדברים עליהם הם אותם קשיים חברתיים, קשיים בתחום החברתי, ויש דיון מאוד מאוד נרחב לגבי מה המקור של הקשיים החברתיים האלה. כשיש כל מיני תיאוריות, אני חושבת שבטח רבים מכם שמעו על Theory of Mind, היכולת לחשוב על האחר ולהבין שהאחר הוא שונה מאיתנו וכולי, ובאמת אנחנו ככה נדבר סביב האזור הזה והמשמעות שלו, ובאמת איפה ננסה למקם קצת יותר באופן ספציפי איפה בדיוק המוקד שאולי מייצר חלק מהקשיים האחרים, ומה הבסיס הביולוגי של הקשיים האלה. אז אני לא ארחיב על מה זה אוטיזם. בעצם, דבר אחד שאנחנו כן יודעים לגבי אוטיזם, זה שמדובר במצב שיש לו בסיס גנטי מאוד מאוד
ברור ונרחב. מחקרים שבעצם נעשים על תאומים מאפשרים לנו להגיד פחות או יותר מה אחוז השונות שמוסברת על ידי גורמים גנטיים למה גורמים סביבתיים, ומשם אנחנו מקבלים ערכים של בין 60-90% של השפעות גנטיות. יחד עם זאת, אנחנו לא כל כך יודעים מהם הגורמים הספציפיים, הגנים הספציפיים שקשורים לאוטיזם. כלומר, אנחנו יודעים בערך ב-10% מהמקרים, 10% מהמקרים בעצם קשורים לגנים ספציפיים, איזשהם מוטציות שאולי אפשר לקשר פחות או יותר לתופעה הזאת שאנחנו קוראים לאוטיזם. אבל 90% מהמקרים בעצם ככל הנראה, או לפחות 50% מהמקרים, ככל הנראה קשורים לשונות נורמטיבית בגנום, כלומר איזושהי שונות גנטית שיש לכולנו, אולי במקרים מסוימים מצטברת לכדי מצב שבסופו של דבר אנחנו רואים את התופעה הזאת שאנחנו נותנים לה את השם הגדול הזה, אוטיזם. היום מדברים על זה שיש כ-1,000 גנים שקשורים לאוטיזם, אבל אנחנו יודעים לזהות כמה עשרות מהם. במקביל, יש הרבה, אוי, סליחה, דיברתי על זה וזה לא הופיע לי פה, אבל לא הופיע שם, אז כן, זה DNA. במקביל, אנחנו, יש די הרבה מחקרים שמדברים על הבדלים במבנה המוח ובתפקוד המוח בין נבדקים עם אוטיזם לבין נבדקים נאורוטיפיקליים. וגם שם אנחנו רואים די הרבה ממצאים, חלק מראים הבדלים בקישוריות המוח, חלק מראים הבדלים במבנים מסוימים במוח. מה שאנחנו בעיקר רואים זה שיש שונות מאוד מאוד גדולה, ואנחנו מאוד מתקשים למצוא את הדבר. כמו שאנחנו לא מצליחים למצוא את זה בגנים, אנחנו לא מצליחים למצוא את זה במוח. יש המון המון דברים שמוצאים, לפעמים מוצאים, לפעמים לא מוצאים, מה שנקרא mixed findings כל הזמן. כל הזמן יש ממצאים שונים. ויש ביקורת מאוד גדולה בשדה, שכשאנחנו מסתכלים בעצם על הדברים האלה ומנסים לחקור את זה ולא מצליחים להגיע לאיזושהי מסקנה, אז אחת השאלות שעולה, אולי בעצם המתודולוגיה שלנו לא טובה, אנחנו לא מצליחים למצוא את הדבר, כי אנחנו לא עושים את זה מספיק טוב, והטכנולוגיה של ההדמיה היא לא מספיק טובה, צריך הרבה יותר מבדקים וכו'. אבל יכול להיות סיבה אחרת, והיא שבעצם כשאנחנו מדברים על מצב שהוא כל כך כל כך הטרוגני, אוטיזם, המשפט המפורסם שכולם מכירים, כשראית ילד אחד עם אוטיזם, ראית ילד אחד עם אוטיזם, בעצם מתאר את מה שאנחנו רואים במציאות, שיש המון המון אנשים שמראים פנוטיפים, כמו שאני מדברת על זה בשפה הגנטית, מאוד מאוד שונים. ואז יכול להיות שהשונות הזאת שאנחנו רואים בממצאי מחקרים היא שונות שנובעת מזה שהמצב הוא בעל שונות מאוד מאוד גדולה. ולכן, וזה לא איזשהו רעש שקשור באמת לשיטות שלה. יכול להיות שכן ויכול להיות שגם לא. ולכן, אחת הדרכים להתמודד עם זה היא בעצם לשלב בין שני הגורמים האלה, בין להסתכל על המוח לבין להסתכל על הגנטיקה שלנו. ויחד, כדי למשוך ככה את הנתונים מתוך שני המקורות ידע האלה, אנחנו אולי יכולים להבחין בין קבוצות שונות בתוך אוטיזם, אנחנו יכולים אולי לקבל תשובות שהן קצת יותר מדויקות לגבי המקור, המכניזם הביולוגי שעומד בבסיס של אוטיזם, לפחות בחלק מהמקרים. ובעצם זו הייתה המטרה של המחקר הראשון שאני אציג היום, מחקר שכמו שנאמר בכותרת, בעצם שילב בין מידע גנטי למידע על פעילות המוח, כדי להבין משהו על אוטיזם במתבגרים. וכחלק מהמחקר הזה בעצם התמקדנו בהורמון, בגן שמקודד לרצפטור של אוקסיטוצין. עכשיו אני לא יודעת כמה מכם שמעו על אוקסיטוצין, כן, אני רואה הגונים, הורמון ממש מפורסם, הוא סוג של סלברטי בפני עצמו, ותכף אני אגיד לכם עד כמה, אבל אני אסביר למה בחרנו להתמקד בגן, דווקא בגן הזה. אז קודם כל אנחנו רואים שיש די הרבה מחקרים שמצביעים על קשר ברמה הגנטית בין רצפטור לאוקסיטוצין לבין הבחנה של אוטיזם. מדובר גם על ממצאים שקשורים לשונות נורמטיבית בגן הזה, וגם ממצאים שקשורים מוטציות בגן להבחנה של ההפרעה. אם אתם מכירים את המאגר של ספארי, בעצם הם דרגים על זה כגן בקטגוריה מספר 3, כלומר שיש איזשהן נדויות שמרמזות על המעורבות של הגן הזה באוטיזם.
אז במקביל לזה אנחנו רואים שיש לזה, שגם מודיפיקציות אפיגנטיות קשורות, בגן הזה קשורות לאוטיזם, אני לא אכנס בדיוק לזה יותר מדי. אנחנו רואים שגם רמות נמוכות של אוקסיטוצין בדם נקשרו לאוטיזם, יש עם זה כל מיני בעיות, אבל בגדול יש כמה מחקרים שמראים את זה. אנחנו יודעים שכשנותנים לאנשים אוקסיטוצין באמצעות משאפים דרך האף, אז אנחנו רואים שזה יכול גם לשפר חלק מהתסמינים של אוטיזם, וגם כשאנחנו מדברים על אוכלוסיות נורוטיפיקליות, גם שם זה מראה על, באופן כללי, עלייה ביכולות חברתיות, ואחת ההשערות היא בעצם שהאוקסיטוצין קשור לזה שאנחנו שמים את כל תשומת הלב שלנו, מתנים את כל תשומת הלב שלנו לעבר גירויים שהם גירויים חברתיים, והופך גירויים חברתיים למשהו שהוא חשוב בעיניו. מעבר לזה, אנחנו יודעים שכבר עכשיו יש שימוש נרחב באוקסיטוצין, בניגוד להתוויה הרפואית שלו, לטיפול באוטיזם. ואני רוצה לתת לכם כאן ציטוט שכשאני ראיתי אותו פשוט נדהמתי, וחשבתי שזה מאוד מסוכן מה שקורה. אז אתם יכולים לראות שאחד החוקרים, ככה שמתעסק בתחום של אוטיזם, אני מסתירה, הוא בעצם היה איזשהו מפגש עם רופאים ואנשי טיפול באוטיזם, והוא שאל כמה מכם בעצם נותנים אוקסיטוצין למטופלים שלכם, ומדובר בילדים צעירים, ומשהו כמו חמישית מהרופאים הרימו את היד ואמרו שהם כבר נותנים טיפול באוקסיטוצין למטופלים עם אוטיזם. זה כאשר אנחנו לא נמצאים כרגע בשום שלב של מבחינת, לא, בטח לא אישורי FDA, אבל גם מבחינת המחקרים הקליניים יותר בסיסיים, אנחנו לא שם. ובכל זאת, יש שימוש נרחב כבר באוקסיטוצין, זה שרבים מכם מכירים את זה, זה לא רק בגלל מהצד המחקרי. ולכן חשוב מאוד להבין באמת מה האוקסיטוצין עושה, למה הוא קשור ומה אנחנו עושים עם זה הלאה. אני רק רוצה, בהקשר לזה, אני רוצה להראות לכם שאם אתם רוצים להזמין אוקסיטוצין הביתה, אין שום בעיה, קליק קטן באמזון ואתם מזמינים לכם, כי זה מציץ שוב את הניצוץ הרומנטי, מסתבר שזה גם מקשר אותך באופן כללי לאנשים אם אתם נורא רוצים, זה clinically proven and doctor recommended, שלא ברור לי מי בדיוק הרופא, אבל כן, זה גם הוא, וכמובן, clinically proven to reduce stress, anxiety and symptoms associated with autism. ככה שאם לא ידעתם, הנה ההוכחה, אפשר לקנות באמזון, לינקים יסופקו בהמשך. אוקיי, אז זה מה שעשינו בעצם, מה שרצינו זה לבחון כיצד השונות טיפיקלית ברצפטור לאוקסיטוצין קשורה לתפקוד המוח בביצוע של מטלה שהיא מטלה בעצם של אמפתיה קוגניטיבית, תכף אני אסביר, ואיך זה קשור לפעילות המוח. אז בעצם היו לנו 38 מתבגרים בני 12 עד 18 שהם מאובחנים באוטיזם ועוד 33 נבדקי ביקורת שהם נורוטיפיקליים והם כולם הגיעו לסריקה וגם נתנו דגימות רוק כדי לספק דגימות DNA. ובעצם מה שעשינו זה מדדנו את, כמו שאמרתי, את יכולות האמפתיה הקוגניטיבית שלהם ובמקרה הספציפי הזה הסתכלנו על היכולת שלהם לזהות הבעות פנים מתוך תמונות של אזור העיניים, זו מטלה שהיא לא פשוטה, לא באוטיזם ולא לנאורוטיפיקלים, כלומר אני אבקש מכם לנסות לנחש, היי, זכורי, רגע, תני לכולם לנסות. רציתי לעשות הצבעה, אבל יפה מאוד, קורי, אי אפשר לטעות באמפתיה, אז באמת התשובה הנכונה היא שהוא פאניקט, אבל זו מטלה לא פשוטה, ואני אראה לכם תכף עוד דוגמאות למטלה הזאת. אני אשתוק. כן. אז במקביל לזה שהם עשו וביצעו את המטלה הזאת, הם גם עברו סריקה של המוח שלהם, והם נתנו, כמו שאמרתי, דגימות DNA, ובעצם עשינו ג'ינוטייפינג, מיפוי. בקיצור, בדקנו כמה סמנים בגן ברצפטור, שמקודד ברצפטור לאוקסיטוצין, וזה מה שמצאנו. בעצם שניים מהסניפים, שניים מהסמנים האלה לא מותחו, בגלל שהייתה להם שום מקומות קטנה במדגם שלנו, אבל מתוך החמישה האחרים ראינו אפקט ממש מעניין בשלושה מהם. בעצם מה שראינו, שהיו גם אפקטים עיקריים וגם אפקטים של אינטראקציה בין הגנוטיפ,
כלומר בין אותם סמנים גנטיים לבין, לבין ההבחנה בניבוי פעילות המוח. ומה שהכי מעניין זה שכל שלושת האפקטים האלה בעצם התמקמו באותו אזור שנקרא right supramarginal gyrus. וזה אזור מאוד מעניין, אני רק רוצה להראות לכם עוד, זה איזשהו ניתוח, איך אני עושה? אז זה מאפשר לנו לראות שבעצם יש חפיפה די משמעותית בין כל האפקטים האלה. אז כאן אתם יכולים לראות חפיפה בין אפקט עיקרי ואינטראקציה, נראה לי שזה קצת פיתוע, אבל של אחד מהסמנים, ואני חושבת שככה אפשר לראות אפילו בעיניים, בתוך כל הדברים האלה, שכל האפקטים בעצם מתמקדים באותו אזור במוח. וזה מראה לנו שיש איזושהי קונסיסטנטיות בממצאים, והאפקט כולו מתמקד באותו אזור. אחר כך כן? שאלה שאלה חברה. המוטציות השונות, הגנטיות, הן גם מצלן, הן גם מצלן? כן, זה לא מוטציה, זה בעצם שונות נורמטיבית, ולכן יש נבדקים עם אותו גנוטיפ, גם בשתי הקבוצות. וכאן מה שעשינו זה איזשהו עוד ניסיון להבין קצת יותר טוב מה אנחנו יכולים להגיד לזה, ובעצם לקחנו את פעילות המוח עכשיו, אחרי שמצאנו, הגדרנו איזשהו אזור שמופעל בצורה שונה באוטיזם ובביקורת בהתאם לגנוטיפ, ואז מה שעשינו זה שהגדרנו, עכשיו לקחנו את ההגדרה של האזור הזה מבחינה נוירואנטומית, כלומר, עזבנו את האקטיבציה שמצאנו בחלק הקודם, ופשוט הגדרנו אותו כבר לסמך המבנה שלו במוח, המבנה הזה במוח, והסתכלנו על הפעילות באותו אזור, וניסינו לראות האם הפעילות באותו אזור והאינטראקציה עם הגנוטיפ יכולים לנבא האם בן אדם מסוים יהיה בקבוצה של אוטיזם או בקבוצה של הביקורת. וראינו, באמת, אתם יכולים לראות פה, שעצם ההפעלה וגם האינטראקציה בין ההפעלה לגנוטיפ הייתה סיגניפיקנטית בניבוי האם מישהו יהיה שייך לקבוצת ביקורת או לקבוצת אוטיזם. אתם יכולים לראות שמבחינת ה-accuracy, הדיוק, אנחנו מדברים על משהו בסביבה בין 66 ל-70 אחוז, שזה לא רע בסך הכל. אני חייבת כמובן להגיד שזה ממצאים ראשוניים וכמובן שצריך לשחזר, אבל זה מעניין לפני עצמו. אז מה אנחנו מבינים מתוך כל העניין הזה? קודם כל אנחנו רואים שמרקרים בגן שמקודד לאוקסיטוצין רצפטור קשורים לפעילות באותו אזור של ה-right supramarginal gyrus ויכולים לעזור לנו להבין מה זה אוטיזם. אנחנו רואים ש... בעצם זה לא כל כך מפתיע אולי שהאזור הזה נקשר, דווקא נמצא במחקר הזה, בגלל שאנחנו יודעים שמטילציה של האוקסיטוצין רצפטור גם קשורה לפעילות באותו אזור ובאזורים נוספים. ומה שמעניין, מה שאותי עניין, ככה ניסיתי להבין מה האזור הזה בעצם עושה, מה ההיגיון פה, למה זה הופע. ואז הגעתי למאמר מאוד מאוד מעניין, שהסתכל על... שנקרא Emotional Egocentricity Bias, כלומר איזושהי אגוצנטריות רגשית, הטיית אגוצנטריות רגשית. ובעצם אנחנו מגדירים את זה כאיזושהי הנטייה להשליך את הרגשות שלנו על האחר. כלומר, מצב שבו הרגשות שאנחנו מרגישים משפיעים על השיפוט שלנו לגבי הרגשות של האחר. ובעצם מה שהם עשו באותו מאמר זה שהם התמקדו בתחושות סנסוריות, בינתיים לא הגיעו לרמה של רגשות חברתיים. ומה שהם עשו, ככה אני אנסה להסביר בקצרה, זה שהם הביאו נבדקים למעבדה, בעצם הביאו נבדקים בזוגות, ואז לקחו, כל אחד שם יד בתוך איזושהי מפסה אטומה שהם לא רואים, ואז הם אומרים, אני יכול לגעת, ניגע בך ובאחר, או במגע שהוא נעים, או במגע שהוא לא נעים. אז נגיד, מגע נעים יכול להיות כמו איזשהו מין עלי כותרת, ומגע לא נעים זה איזה שהם זחלים כאלה, זה לא נעים. נראה לי נסכים על זה. ומה שהם ראו, שבעצם, אז יכול להיות או מצב שבו אני והאחר מקבלים מגע נעים, או אני והאחר מקבלים מגע לא נעים, או מצב שבו אני מקבלת מגע נעים ואחר לא נעים, אוקיי? אז יכול להיות או מצב של תאימות או של חוסר תאימות.
ומה שהם ראו זה שכשאנחנו במצב שבו יש חוסר התאמה בין מה שאנחנו חווים לבין מה שאחר חווה, הדירוגים של החוויה של האחר מושפעים מהחוויה שלנו. כלומר, אם אני מרגישה משהו נעים ואחר מרגיש משהו לא נעים, אני אדרג את מה שהוא מרגיש כפחות לא נעים. בסדר? והדירוגים האלה בעצם קשורים גם לפעילות באותו אזור, ב-Rights of the Marginal Gyres. והמסקנה היא שבעצם הפעילות באותו אזור קשורה ליכולת ככה להבחין בין עצמי לאחר, היכולת להעמיד את הרגשות שלי בצד, ולהגיד משהו, להיות יותר מוכוונים לאחר, יותר ממוקדים באחר. ובאמת יכול להיות שמה שאנחנו רואים כאן, שהאוקסיטוצין רצפטור קשור לא דווקא באיזשהו יכולת כללית של זיהוי רגשות או משהו כזה, אלא משהו הרבה יותר ספציפי וממוקד של היכולת להבחין בין עצמי לאחר, היכולת לדעת להתמקד באחר כשהאחר הוא הרלוונטי, והקושי שבעצם לכולנו יש להתמודד מול ההטייה הזאת שהיא בעצם הטייה טבעית לכולנו. אנחנו יודעים שבאמת באוטיזם יש את אותה, זה איזשהו ממצא מאוד מאוד חזק, קשיים ב-Theory of Mind, וגם ש-Theory of Mind זה גם איזושהי יכולת שקשורה להבחנה בין עצמי לאחר, כי אני צריך לדעת שמה שאחר יודע או מרגיש זה לא מה שאני יודע או מרגיש. ו-Self-Distress זה מונח שמתאר את האופן שבו אנחנו מושפעים מרגש של האחר. כשהאחר במצוקה, אנחנו יכולים או להישאר ממוקדים במצוקה שלו, או להגיע למצב שאנחנו בעצם נהיים בעצמנו מעוררים יתר על המידה ונמצאים במצוקה. ובעצם אנחנו רואים שגם המצב הזה קורה ביתר באוטיזם. שוב, המשמעות היא לא שאין יכולת להתחבר לרגש של האחר, אלא להפך, יש אפילו עודף התחברות לרגש של האחר. ובאמת, המחקר הזה מציע שהאוקסיטוצין רצפטור קשור ליכולת ההבחנה הזאת לאורך כל ספקטרום, לא רק באוטיזם, אלא גם באוכלוסייה הטיפיקלית. אז בואו קצת נדבר על ההבחנה הזאת בין עצמי לאחר. בעצם עד כה, רוב המחקר באוטיזם מתמקד על האחר. כלומר, האם אני מצליח לראות את הרגשות של האחר, והאם אני מצליח להבין את האחר. כל המחקר סביב היכולות החברתיות הן ממוקדות באחר. ופחות יש הסתכלות על מה המשמעות של העצמי בתוך התופעה הזאת. כי הרי כדי להבין את האחר, אני גם צריך להבין את עצמי. יש קצת מחקר בתחום של הלקסיטימיה, אבל זה משהו שפחות נחקר בהקשר של אמפתיה ויכולת זיהוי רגשות. לכן, יש חשיבות לשים קצת יותר דגש על העצמי באופן שבו אנחנו מבינים את האחר. העצמי הוא הכלי שלנו להבין את האחר בסופו של דבר. ואז עולה השאלה, האם בעצם ההטייה הזאת, הטייה אגוצנטרית יותר חזקה באוטיזם מאשר בנאורוטיפיקלי. באופן כללי, היכולת הזאת, ההנחה היא שאנחנו מבינים את האחר דרך סימולציה. כלומר, אנחנו עושים איזושהי סימולציה בתוך עצמנו כדי איך זה יהיה להיות במצב של האחר. כשבן אדם אחר נופל, מופעלים אצלנו אזורי כאב. אנחנו עושים איזושהי סימולציה. בסופו של דבר, אבל כדי לדעת ולהתחבר לאחר, אנחנו צריכים לצאת מהמקום שלנו וכמובן להתמקד באחר. אנחנו, בפועל, מה שאנחנו עושים, משתמשים בעצמנו כאלה שהם עוגנים כדי להבין את האחר. ולכן, בעצם, האופן שבו הממצאים האלה בעצם מראים שיש חשיבות מאוד מאוד גדולה להבין איך אנחנו מתגברים על הרגשות שלנו, על האגוצנטריות שלנו ועל העוגן הזה שהוא אנחנו בשיפוט לגבי אחרים. ובאמת אנחנו רואים, שוב, כמחקרים שתומכים בדבר הזה, סליחה, באמת אנחנו רואים שיש נטייה במחקרים כאלה שבודקים איך אנשים מגיבים לרגשות אצל האחר, רואים שבאוטיזם יש נטייה לתגובה דומה לעצמי ולאחר. והרבה מהפרשנות הזאת הייתה שזה מראה שאין להם יכולת להבין את האחר, או אין להם יכולת להתחבר רגשית לאחר. ויכול להיות שהפרשנות הזאת היא לא מדויקת, אלא במובן הזה שוב שחסרה ההבחנה. אז נעבור באמת קצת יותר להתמקד במה זה אמפתיה.
בי, ובחשיבות שבהבחנה בין עצמי לאחר, בתוך העולם הזה של אמפתיה. ואני רוצה להתחיל בהדגמה. איזשהו סרטון קצר שאני רוצה להראות לכם, ואני מקווה שזה יעבוד, שאולי כולנו כאן נחבב בחדר קצת אמפתיה, ונראה מה זה. יהיה בוחן בסוף הקטע. That is because you're crazy. It has no feelings, and the new one is much better. אני מאוד אוהבת להראות את זה, בגלל שאנשים מתחילים במין הבאות כאלה, פתאום נהיים נורא עצובים, ואחר כך מגיע קומיק רליף. אז כשראיתם ככה את הפרסומת הזאת של המנורה, מה חשבתם, מה ככה, מה עלה? את ישר אמרת, אוי. ציית בעלה מהבית. כן. ציית כל הדבר. סליחה, השאלה היא אם המוסיקה, אם לא הייתה מוסיקה. אין ספק, וזה באמת משהו ש... אני לא בטוחה שהיה טוב, זה אותה תגובה. אין ספק בכלל. אני חושבת ככה, קודם כל נתחיל בלהגיד שאני חושבת שהפרשנות ככה של הסיטואציה הזאת אצל כולנו היא... וואו, איזה מסכנה המנורה הזאת, זה נורא נורא חשוב. ואין ספק שחלק מהתגובה הזאת נוצרת על ידי זה שהפרסומים של כי הילדים מה הם עושים, נכון? כאילו, אנחנו לא, זה לא סתם. אבל יש כאן בפרסומת הזאת איזושהי הדגמה יפה של מה אנחנו, איך אנחנו בצורה מאוד פשוט, מאוד קל לעורר אותנו להרגיש אמפתיה כלפי מישהו אחר, במקרה הזה מישהו שאנחנו, משהו שאנחנו לא אמורים להרגיש כלפי אמפתיה. אבל בעצם זה קורה לנו, בגלל שזו תגובה שהיא יחסית אוטומטית, תגובה שהיא מורכבת מאוד, אבל יחסית אוטומטית. אז בעצם, אחרי שככה הרגשנו וחווינו את זה בחדר, צריך לחזור להגדרות המחקריות שתמיד מרדדות קצת את התופעה, והן חשובות. זה, בתחום הזה יש המון, המון הגדרות שונות. הרבה פעמים יש המון מחקרים שמתפרסמים עם המונח אמפתיה בכותרת וכל אחד מתכוון למשהו אחר, לכן צריך לעשות איזשהו קו ואני אגיד לכם למה אני מתכוון. אז בעצם אמפתיה זה איזושהי תגובה שמתייחסת לאחר ובעצם היא רלוונטית למצב או לסיטואציה שבה האחר נמצא. ואנחנו נוהגים לחלק בין שני מרכיבים של אמפתיה. אחד הוא המרכיב הקוגניטיבי, שבעצם זה היכולת לזהות ולהבין את הרגשות של האחר. והמרכיב השני הוא אמפתיה רגשית, שזה היכולת להתחבר לרגשות של האחר. כן, תודה רבה. אז בעצם להתחבר לרגשות של האחר, אבל המרכיב החשוב כאן בשני הדברים האלה הוא ההבחנה בין עצמי לאחר. כלומר, אנחנו מתחברים לרגשות של האחר, אבל תמיד אנחנו יודעים מה שלנו ומה של האחר. כשאנחנו כבר לא יודעים את זה, זה אותם מצבים לגמשה שמתעורר self-distress, המצוקה האישית שדיברנו עליה לפני כן. אז בעצם ההבחנה הזאת בין עצמי לאחר היא קריטית לשני המרכיבים של אמפתיה. והדברים האלה אנחנו רואים אותם גם במוח. גם ההבחנה בין אמפתיה רגשית לאמפתיה קוגניטיבית, רק ככה בקצרה יש אזורים שמופעלים כשאנחנו מרגישים משהו וגם כשאנחנו צופים במישהו אחר מרגיש משהו, קוראים לזה ה-mirror system, או מערכת המראה, או מערכת השיתוף הרגשי, יש לזה כל מיני שמות. ובמקביל יש מערכת אחרת שקל לי בכחול, שבעצם מגיבה כשאנחנו חושבים על הרגשות של האחר, כשאנחנו מנסים לזהות אותם וחושבים על הרגש של האחר. במקביל יש אזורים שונים שרלוונטיים להבחנה בין
העצמין האחר במובן הרגשי, וזה אותו right super marginal gyrus, והבחנה בין עצמין האחר במימד הקוגניטיבי, שזה ה right temporal parietal gyrus, הם גם קרובים אחד לשני. אנחנו יודעים גם שכמו אוטיזם, גם אמפתיה זה משהו בעל, שבעל בסיס גנטי ומורש. עשינו בעצם איזשהו מטה-אנליזה של מחקרי תאומים, ומה שאנחנו רואים זה שבאופן כללי אמפתיה מוסברת על ידי שונות אינדיבידואלית באמפתיה. מוסברת ב-37% על ידי גורמים גנטיים והשאר, על ידי השפעות סביבתיות לא ספציפיות וטעות. בנוסף אנחנו רואים, כשאנחנו מסתכלים על אמפתיה רגשית ואמפתיה קוגניטיבית, שיש כאן איזושהי אתיולוגיה שונה. כלומר, כשאנחנו מסתכלים על אמפתיה רגשית, בערך 30% מהשונות הבין אישית מוסברת על ידי גורמים גנטיים ו-70% על ידי שונות סביבתית לא משותפת. לעומת זאת, באמפתיה קוגניטיבית אנחנו רואים שככה משליש אנחנו יורדים לרבע והשונות מוסברת, וכאן מופיע לנו אספקט אחר שהוא של סביבה משותפת. ואותו דבר, במודל התאומים, זה אותן השפעות סביבתיות שגורמות לתאומים להיות דומים זה לזה, דומים יותר זה לזה. והרבה, ככה, הרבה פעמים אנחנו מפרשים את זה, אבל זה לא תמיד נכון, גם כאלה שהם גורמים אולי יותר של הורות, על איך אנחנו מחנכים את הילדים. זה לא משהו שאנחנו יכולים להגיד בבירור, בגלל שזה פשוט איזשהו גורם סטטיסטי לא ספציפי, אבל כן אנחנו יודעים שיש מחקרים שמראים שהורים למשל שמקריאים ספרי ילדים תוך כדי השמת דגש על על רגשות, אז אצל אותם ילדים באמת יש איזשהו עלייה, יש רמות גבוהות יותר של אמפתיה קוגניטיבית ולאו דווקא שינוי באמפתיה רגשית, וזה ככה מסמן לנו שגם מבחינת היכולת להשפיע יש אזורים שונים, וגם מבחינת פשוט הבסיס הביולוגי של הדברים האלה הוא גם שונה, מעבר למה שראינו במוח. אז בעצם זה המסקנה שיכול להיות שיש איזה שהן אידיאולוגיות סביבתיות שהן שונות ברמה של אמפתיה רגשית ואמפתיה קוגניטיבית. אבל איך אנחנו מודדים אמפתיה רגשית ואמפתיה קוגניטיבית? זו שאלה חשובה. אמפתיה קוגניטיבית אנחנו מודדים כאיזושהי יכולת, כמו שאמרנו, לזהות רגשות. זה משהו שהוא יחסית קל לעשות, כי לכאורה יש כאן תשובה נכונה ולא נכונה. עושים את זה גם בתמונות כמו אלה, אז בואו ננסה עוד אחד עכשיו בלי קור. נגיד כאן, אנחנו רואים את העיניים של הבחור הזה, האם הוא משחקי, מנחם, עצבני או משועמם. נכון, יפה, תשובה נכונה. ובאמת, במובן הזה, אנחנו יכולים להגיד תשובה נכונה, תשובה לא נכונה, ולכל אחד מכם לתת ציון ביכולות אמפתיה קוגניטיבית. אפשר לעשות את זה גם מתמונות, אפשר לעשות את זה בציורים, אפשר לעשות את זה בקטעים שמתארים איזושהי סיטואציה וצריך לנסות להבין מה, מה קורה בסיטואציה. זה מגניב. אמפתיה רגשית זה משהו שקצת יותר מסובך למדוד, כי בסך הכל אנחנו מדברים על איזושהי חוויה רגשית, כלומר היא חוויה פנימית, אין כאן נכון לא נכון במובן הזה, ומעבר לזה שזו חוויה רגשית, אנחנו גם מדברים על היכולת להבחין בין עצמי לאחר, שבכלל משהו שמאוד מאוד קשה למדוד באופן כללי. אז בעצם איך אנחנו מודדים אמפתיה רגשית? הרבה פעמים אנחנו בודקים את זה כאיזושהי יכולת להזדהות עם האחר, אם זה בדיווחים עצמיים, אם זה באופן ש... כמו שהראינו לפני זה, שאותם אזורים במוח מופעלים כשאנחנו רואים מישהו חווה משהו וכשאנחנו חווים אותו דבר, זה איזשהו מצב של הזדהות. הפעלה של מערכת העצבים האוטונומית, אם אנחנו מגיבים, אם כשאנחנו רואים מישהו מפוחד, אז גם הלב שלנו דופק יותר חזק. זה דברים שבעצם בודקים איזושהי הזדהות. ולכן, כן, סליחה, בודקים איזושהי הזדהות ולא נותנים את המקום הזה להבחנה בין עצמי לאחר. דרך אחרת לבדוק אמפתיה רגשית, זו מטלה שנהייתה די פופולרית, נקראת multifaceted empathy test. בעצם יש פה מרכיב אחד של לבדוק אמפתיה קוגניטיבית, איך האיש הזה מרגיש, שהנבדק צריך להגיד איך הוא מרגיש, אם הוא, וואו, אי אפשר לראות פה בכלל, אבל איך הוא מרגיש, ואז שואלים, איך אתה מרגיש כשאתה רואה את התמונה הזאת? ואז שואלים כמה אתה
סליחה, כאן אומרים לו מה הוא מרגיש, הוא עצוב. שואלים אותך איך אתה מרגיש כשאתה רואה את התמונה הזאת, ואחר כך עד כמה אתה מודאג לגבי הבן אדם. והשאלות האלה בעצם אין בהם את המרכיב של ההתאמה הרגשית יחד עם ההבחנה הרגשית. וזה משהו שחסר בבדיקות האלה. בנוסף, יש הרבה מחקרים שבודקים סימפתי, כלומר איזושהי דאגה לאחר, וזה מה שמעיין דיברה עליו שנה שעברה, שאפשר לקרוא לזה אמפתי קונצרן או סימפתי, וגם במקרה הזה בעצם מה שאנחנו בודקים זה איזשהם רגשות של חמלה כלפי אחר, מישהו במצוקה, אנחנו רוצים לראות האם המדק שלנו יכול לדאוג לאחר. אז כאן אין את החלק של ההתאמה הרגשית, אנחנו בודקים רגש של חמלה. ולכן יש איזושהי בעיה מסוימת במדדים האלה. ומה שעוד חשוב הוא שיש כאן השפעות שקשורות לגיל. שחלק מהמטלות האלה נעשות בגילאים מסוימים ופשוט לא יכולות להיעשות בגילאים אחרים. אם זה אותן סימולציות של מצוקה, שבעצם הן רלוונטיות לגילאים צעירים ובגילאים מבוגרים יותר, לכן בגיל בית ספר, הילדים פשוט לא מאמינים בסימולציות המצוקה, שהנסיינית מקבלת מכה ומתחילה לבכות והילדים פשוט מסתכלים לא ברור לי מה קרה פה. ואם זה שאלונים, שילדים לא יכולים כמובן לענות עליהם. אז נוצר כאן גם איזשהו קשר בין הגיל למדידה שמקשה עלינו לבדוק בצורה רציפה את התפתחות אמפתיה לאורך הגילים. אוקיי, אז יש כל מיני קשיים, מה אנחנו עושים כדי להתגבר עליהם, או ככה אני מספרת על מה אני חשבתי. בעצם רציתי להתגבר על הקשיים האלה ולבנות מטלה חדשה שאולי תתמקד ותאפשר לבדוק אמפתיה רגשית. אז קודם כל ראינו שבאמת ילדים נוטים להסתכל יותר זמן על הווידאו כשזה תואם את הרגש שלהם. זה לא היה מובהק, אבל זה, כלומר, זה בכיוון שאנחנו ציפינו. אבל מה שהכי מעניין כאן זה שכשאנחנו מסתכלים על דיווחי ההורים, אנחנו רואים שיש מתאם בין ההפרש שבין בזמני ההסתכלות לבין דיווחים של אמפתיה רגשית, אבל אפס מתאם, שזה לא אפילו בחלומות, לא ציפיתי שזה יצא כל כך חזק, בדיווחים לאמפתיה קוגניטיבית. כלומר, זה בעצם מדד שמספק לנו גם תוקף מתכנס וגם תוקף מבחין, בזה שמדובר במדד של אמפתיה רגשית. כמובן שזה מחקר שהוא פיילוט, ולכן אני אספר לכם על מה אנחנו עושים עכשיו כדי לבדוק את המטלה הזאת בקבוצות גיל שונות וגם באוטיזם. אז באמת, המחקר שאני רוצה לספר לכם הוא מחקר שבו אנחנו בעצם בוחנים אוטיזם בגיל ההתבגרות, זה גם בגיל ההתבגרות. בעצם אוטיזם בגיל ההתבגרות. עכשיו, אני מניחה ש... זה די עובדה ידועה שאנחנו יודעים מעט מאוד על מה שקורה באוטיזם בגיל ההתבגרות. יש המון מחקרים על ילדים צעירים, ככה סביב תחילת האבחון. יש מחקר די ענף על בוגרים באוטיזם, אבל מעט מאוד מחקר, דרך אגב לא רק באוטיזם, אלא בכלל יש מעט מאוד מחקר על מה שקורה בגיל ההתבגרות באופן כללי, אבל בעיקר באוטיזם. אנחנו יודעים שזה זמן לא פשוט, לא גם למתבגרים עם אוטיזם וגם מתבגרים בלי אוטיזם. זה זמן שיש לנו המון המון הורמונים שככה מתרוצצים בגוף שלנו, זה זמן שבו יש שינויים מוחיים, זה זמן שבו גם הדרישות של הסביבה משתנות, והופכות להיות יותר מורכבות ויותר חברתית, יותר דורשניות. עוד דבר שאנחנו יודעים והוא משמעותי זה שהמצב ההתבגרות שלנו, ה-pubertal stage, כלומר השלב בגיל ההתבגרות, הוא לא שווה ערך לגיל. המשמעות היא שיש אנשים שעוברים את ההתבגרות המינית שלהם יותר מוקדם ויש אנשים שעוברים את ההתבגרות המינית שלהם יותר מאוחר. ואחד הדברים שאנחנו כן יודעים, על אוטיזם או בעצם לא יודעים, זה שיש דיווחים ש... חלק מהילדים עם אוטיזם עוברים איזושהי התבגרות מוקדמת וחלק עוברים התבגרות מאוחרת. זה משהו ככה בסביב גיל ההתבגרות שם לא ברור.
מתוך כל זה, השאלות שלנו הן הבאות. קודם כל, אנחנו רוצים לראות איך נראים סימפטומים בגיל ההתבגרות. מה קורה שם? פשוט לבדוק איפה הם נמצאים, מבחינת יכולות חברתיות, repetitive interest, כל הדברים. שנית, אנחנו רוצים לראות איך הפאטרנס האלה של הדפוסים של הסימפטומים קשורים למצב הבגרות המינית שלהם, לשלב ההתבגרות המינית, הבגרות המינית. ואנחנו רוצים לראות איך זה קשור לאמפתיה רגשית ואמפתיה קוגניטיבית של, של מתבגרים. עכשיו, אחת הסיבות שהתרכזנו בגיל ההתבגרות זה גם בגלל שבאמת ידוע מעט מאוד. אבל סיבה נוספת היא העניין סביב טסטוסטרון בגיל בכלל באוטיזם. אז כמובן אנחנו יודעים שיש שתייה מאוד חזקה לבנים בתחום של אוטיזם. יש מחקרים ככה של סיימון ברוד כהן במקור שבדקו רמות של טסטוסטרון עוברי וראו שזה קשור אחר כך לרמות גבוהות יותר קשורות לקישורים חברתיים וקישורי שפה יותר נמוכים ולכן יש איזשהו עניין גם להבין בכלל מה קורה מבחינת חוסר איזון הורמונלי באוטיזם. יש גם מחקר מאוד מאוד גדול, אפילו שניים, במין registries כאלה של כמו בדנמרק או פינלנד, יש להם את כל האנשים בפינלנד ואת כל המידע הרפואי שלהם, רואים שיש נשים עם אוטיזם, יש יותר הבחנה של polycystic ovary syndrome, זה איזשהו סינדרום שקשור גם לרמות גבוהות של טסטוסטרון, ואותן נשים שיש להן polycystic ovary syndrome, יש להן סיכוי יותר גבוה ללדת ילד עם אוטיזם. אז ככה, כל זה מתחבר לאיזשהו בעיות של חוסר איזון הורמונלי. וכאן אני רוצה להראות לכם מחקר כאיזשהו אסייד, תכף אני אחזור למחקר שאנחנו מריצים, אבל על הקשר בין חוסר איזון הורמונלי ואוטיזם, זה בעצם מחקר שמבוסס על ידי נתונים שנאספו בקיימברידג'. יש לנו 361 נשים שמאובחנות עם אוטיזם ו-868 נשים ללא הבחנה. מדובר בנשים שבעצם נכנסות לאיזשהו אתר אינטרנט, יש אתר אינטרנט אחד שמכוון לאוכלוסייה מאובחנת, ואתר אינטרנט אחר שהוא ללא, לא, אתר של אוניברסיטת קיימברידג', לא יודעים שהוא קשור לאוטיזם. ובעצם נשים וגברים עונים על שאלונים באתרים האלה. ובמסגרת הזאת בעצם אספנו המון המון מידע לגבי כל מיני, לגבי מידע גם רפואי וגם דברים שקשורים לאוטיזם. ובאמת מה שאנחנו, זה בעצם סוגי המידע שאנחנו אוספים. היה המון מידע ולכן בעצם קיבלנו אותו לשישה פקטורים. אז יש, אנחנו שואלים לגבי דברים שקשורים לסכרת, שזה דווקא מעניין, תכף נגיד על זה משהו, הבחנות שקשורות לפוריות, כולל פיקוס, כי אנחנו יודעים שזה משהו שמשפיע שלילית על פוריות, הפרעות של מערכת החיסון, יותר דברים שקשורים לסימפטומים של סכרת. אתם יכולים לראות שכאן זה הבחנה בין דברים שהם יותר קליניים, לבין סימפטומים של צמא מוגבר, וצורך לתת שתן בתדירות גבוהה, יש שם סימפטומים שאחר כך קשורים לסכרת, דברים שקשורים למחזור קשה, ודברים שקשורים לעודף טסטוסטרון, זה בעצם סיור יתר ואובדן שיער. וזה מה שמצאנו, קודם כל אנחנו רואים שיש קשר לגיל, יש קשר לדברים שקשורים לסכרת, שזה ממש מרתק, ויש לזה קשר דרך וזפרסין, אני לא אכנס לזה עכשיו, אבל אם מישהו רוצה לשאול זה מעניין. ומה שאנחנו רואים גם, וזה אפקט די משמעותי, שכניסה מהירה מדי או מאוחרת מדי לגיל ההתבגרות גם קשורה להבחנה של אוטיזם באותם נשים. ועכשיו מה שאנחנו עושים זה גם בודקים דברים מאוד מאוד דומים גם בגברים, ואני אעדכן כשניתן לך, זה הרבה דאטה לנתח. אוקיי, אז אם נחזור למחקר שאנחנו עושים עכשיו, בעצם המטרה של המחקר הזה דיברנו עליו, אנחנו בעצם כרגע מתמקדים בילדים בני 10-16 כדי לנסות לחסות ככה את הטווח הרחב של התבגרות. אנחנו מסתכלים, ויש לנו די הרבה מדדים. הראשון, המדדים שקשורים לבדיקת מצב ההתבגרות שלהם.
אנחנו לוקחים דיווחים גם אצליים של הילדים וגם דיווחי הורים סביב ככה מצב גיל ההתבגרות שלהם. זה שאלות שבחלקו מבוסס על אותו שאלון שהעברנו לדברים. אנחנו מסתכלים על שלבי טנר, שזה השלבים הרפואיים שמדברים על שלבי התבגרות. בעצם זה האמת שזה קצת מביך, אבל אנחנו מראים להם תמונות של איך הגוף נראה בשלבים שונים, והם צריכים לזהות איפה הם נמצאים, איזה תמונה הכי דומה על מצב שלהם באותו רגע. וזה נחשב כמדד מאוד מאוד אמין, שלא מצריך בעצם אחר, צריך בדיקה על ידי רופא, שיסתכל ויבחן ויגיד באיזה שלב שמתבגרות מינית הבן אדם, הילד נמצא, ואנחנו לא רוצים להעביר את הניתקים שלנו את המצב הזה. במקביל אנחנו לוקחים מהם דגימות רוק כדי לבדוק את רמות הטסטוסטרון, DHA וסרגל ברוק שלהם, כן? עוד איזשהו מדד ביולוגי ממש למצב ה... שוב, זה לא מצב, זה איזשהו משהו מתמשך, שלב גיל ההתבגרות שלהם. אנחנו עושים גם מדד של אותה מטלה של האגוצנטריות רגשית שמותאם לגיל. במקרה הזה אנחנו לוקחים תמונות טיפה יותר בוגרות, והמוקד שאליו מופנית האמפתיה הוא מבוגר ולא ילד, כי אנחנו מצפים שיכול להיות שיהיה כאן איזשהו הבדל מבחינת התגובה. זאת אומרת, אנחנו רוצים שזה יהיה מישהו בין אותו גיל. במקביל אנחנו גם מסתכלים על שינה. שוב, עוד משהו שאנחנו יודעים ש... אני ראיתי איזה סקר שמדבר על כשהורים ואנשים עם אוטיזם מדברים על מה הכי מפריע להם, בדרך כלל זה לא הקשרים החברתיים, אלא הרבה פעמים זה יותר דברים סנסוריים, בעיות גסטרואינטסטינל של הבטן, והרבה מאוד זה עניין הקשיי שינה שפשוט מוריד מאוד את איכות החיים. אז אנחנו גם לוקחים שוב דיווחי הורים ודיווחי ילדים. כאן הילדים הם בעצם הם חשובים, כי הם כבר יודעים יותר טוב מההורים מה קורה להם מבחינת השינה. אנחנו לוקחים יומן שינה, ואנחנו גם לוקחים בדגימות רוק, דגימה של מלטונין, שהוא הורמון שקשור לשינה, וכדי גם לראות איך זה ככה ברמה הביולוגית. אוקיי. ואנחנו לוקחים גם רמות של אוקסיטוצין ווזופרסין, כדי לבדוק האם יש קשר בין הרמות של אוקסיטוצין ווזופרסין ברוק, גם לבין הסימפטומים, יכולות האמפתיה. ומה שחשוב הוא שגם ההורמונים האלה בעצם עובדים יחד עם טסטוסטרון, יש להם אינטראקציות ביניהם, כך שיש השפעות שהן השפעות צולבות, ומעניין לבדוק איך עובדים ביחד, ולא רק כגורם אחד, כל גורם כשלעצמו. אפשר לשאול למה לוקחים, למה המדד של השינה? כמדד למה? מדד לבעיות שינה. אבל איך זה מתקשר? אז זה מתקשר א', כי אנחנו שוב יודעים מעט על מה קורה באמת מבחינה מחקרית להתבגרות. למפות את הסימפטומים של האוטיזם. למפות את הסימפטומים, אבל מעבר לזה, אנחנו חושבים שזה איזשהו סימפטום שבאמת גם יכול להשפיע על, אם תרצי, אפילו הפניות של כשאתה נורא נורא עייף ולא מסוכן עם שעות השינה והעירות של אנשים אחרים, זה מקשה על היכולת להתחבר למישהו אחר. אז אנחנו מצפים לראות קשרים מוכרים בין כל הדברים. אז בעצם ה-take home message שלי, שאולי אני מסיים את מידה מידה, אבל לא, יש שאלות. אוקיי. יופי. אז בעצם הטייק הום מסג' שלי זה שאוטיזם, כמו שאני לא צריכה להגיד פה, אבל שזה תופעה מאוד מאוד מורכבת, מאוד מאוד הטרוגנית, הן ברמה הביולוגית והן ברמה הפסיכולוגית ההתנהגותית. והאמת שכדי להגיע לאיזושהי הבנה מעמיקה יותר, אני ככה חוזרת למה שאמרתם בהתחלה ולחזון של המרכז שלכם, זה שהפתרון הוא בעצם מחקר שהוא מולטי-דיסציפלינרי ואינטר-דיסציפלינרי שבעצם מערב המון המון מקורות מידע. אם זה ברמה של ההורמונים, תראו כמה, וזה לא הכל, כן, שאפשר להכניס לדברים האלה, הורמונים, גנטיקה, אותו רקע רפואי שבקושי נחקר בתחום הזה, שינה, בעיות גסטרו-אינטסטינל, בעיות שהן סנסוריות,
וכמובן גם קוגניציה חברתית, שאותי זה הכי מעניין, אבל ברור שכל הדברים האלה עובדים ביחד, והם כולם חלק מאותו, בסוף, מה שאנחנו קוראים לו אוטיזם, לצורותיו השונות. זהו, ואני רוצה להודות לחברות וחברי המעבדה, שבעיקר המחקר שבו ניתחנו מידע לגבי אנשים עם האוטיזם, זה נעשה על ידי צליל סימנטוב, דוקטורנטי, השיתוף פעולה עם סיימון, ולהגיד שאם יש פה סטודנטים שמחפשים דוקטורט, אנחנו גם מגייסים לזה, ונגנוב לכם את כל הטובים. הכי טובים. וזהו, תודה רבה לכם. באמת שוב, לא יכולה להודות לך יותר מדי, באמת כיף לקחת משהו שאנחנו כולנו יודעים, כמו period mind, כמו אמפתיה ששמענו והכל, וכרגע להסתכל על זה גם מנקודות מבט נוספות. הבעיה היא שאני משערת שלפחות חלק מהדברים לא בהכרח היו מובנים עד הסוף, אבל זה באמת מעורר שאלות, וניקח את הזמן עכשיו, גם לשאול את עצמנו, ובעיקר באמת את פלורינה, מה באמת עולה לכם כשאתם שומעים את הקשר הזה בין הביולוגיה ובין הפסיכולוגיה, את זה שיש אלף גנים שמעורבים בתוך האוטיזם, אבל אנחנו רק מכירים עשרות מהם, בזה שבסופו של דבר, ברגע שאנחנו אומרים משהו שהוא גנטי, זה לא בהכרח אומר שזה תורשתי, אלא באמת אולי זה משהו של איזה מוטציה או משהו אחר. הדברים האלו נורא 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 חשובים, אבל אני פותחת את זה לכם. שאני ישן? אני אנחל. קודם אני אשאל, חם קר? אני הדלקתי מאוד נמוך כדי לפחות שזה יתקרר, אבל קר לכם לא? בסדר. זה האמפתיה שלי. אני חייבת להגיד, לי לא היה אמפתיה בכלל למנורה, אלא לאישה הזאת שישבה בצקת בפנים, הסתכלה החוצה. תודה פירינה על ההרצאה מרתקת ממש. רציתי לחזור לנושא, קצת ציינתם בסוף, בהיעדר מונח אחר, טוב יותר, איזשהו פרגמנט מתראות, אבל שברו לנו שהוא לא רק פרגמנט בדירה, גם כמו שאני אומרת, בסיסור, בג'יניי, וכל הזה. יש הרבה דברים שקורים. כן, שמשפיעים. אני חייתי וגם רציתי לשאול, האם דיברת על ה-congress states של העצמי מול האחר, והאם עצם זה שאני במצב רוח לא טוב, גם פוגם בפניות שלי לחוות את האחר, זה גם רציתי בכלל עם המצב פסטים. ופשוט להרחיב עוד על זה גם בפניות. אתם שמעתם את השאלה הזאת? אז אני אחזור, ותגידי לי אם אני הבנתי נכון. אז בעצם את שואלת קודם כל מה המשמעות של כל אותם הדברים הנוספים שאנחנו כאילו שמים בצד, אבל הם דברים נוספים מאוד משמעותיים שאוטיסטים מתמודדים איתם במקביל להיות בתוך העולם החברתי. כלומר, כשכואבת לי הבטן תוך כדי שאני מנסה להביא מישהו אחר, וגם אני עייף, וגם אני שומע את המזגן מאוד חזק, איך זה משפיע על היכולת שלי באמת להתחבר לאחר. ואין לי ספק שזה משפיע, בגלל שמה שאנחנו יודעים זה שאתה חייב פניות רגשית כדי להתמקד באחר. והנה מעיין כאן שיכולה לתת עוד שלוש הרצאות על זה, אבל בעצם היכולת שלנו לעשות רגולציה לעצמנו מאוד רלוונטית לעד כמה אנחנו נוכל להתמקד באחר. וכשאנחנו מנסים להתמקד באחר ומוצפים, אם זה על ידי המצב של האחר, על ידי הרגש של האחר, או אם זה על ידי מצבים שקורים בתוכנו, אנחנו מצפים שזה יהיה הרבה יותר קשה. בהקשר הזה אנחנו עושים מחקר נוסף שמתמקד בילדים, בני שנתיים עד חמש הפעם, שמגיעים למחקר על רקע זה שהם עוברים איזושהי התעללות, ומגיעים מגנים של מעונות רב תכליתיים, שמי שנמצא שם נמצא או במצב סוציו-אקונומי קשה, או גם במצב סוציו-אקונומי קשה, וגם עובר איזושהי התעללות בדרך כלל בבית.
וגם שם אנחנו רוצים לבדוק דברים דומים, וההשערה השני, וגם יש לנו כבר קצת מציעים השנים שמראים את זה, שיהיו פגיעה בעיקר באמפתיה קוגניטיבית כנראה, והממצאים הביולוגיים עוד לא נמצאים בידינו, אבל אני מאמינה שזה גם מתווך על ידי רמות גבוהות יותר של קורטיזול. כלומר, ככל שאתה חשוף לסטרס, והרמות הסטרס שלך יותר גבוהות, היכולת שלך בעצם להתחבר לאחר משמעותית יורדת, ואנחנו נראה את זה. כן, זה פתי כללי, כן. אז אני חושבת שזה זה, ובשעת חשבות שלה זה נגמר. על החיובי והשלילי, זאת אומרת, אם אני כשאני בין צבוח, אז קצת קטנה. זה מעניין, אני, כחלק מה-EB הזה, יש אפשרות להסתכל גם להשוות בין מצב שהוא כשאני מרגיש שמח וצריך להתחבר לרגש העצוב, וכשאני מרגיש, אז אנחנו עוד לא שם צריך לאסוף את נתונים, אבל בהחלט משהו שאני רוצה לעשות. וגם במטלה של המבוגרים יותר, אנחנו גם רוצים להסתכל על מצב כשהטארגט הוא גבר או אישה, והאם יש קשר גם לאיך שאנחנו, למי אנחנו מביאים אמפתיה, במין של האחר, אם יש לזה גם איזושהי משפחה. זה גם דברים שאנחנו כבר חושבים עליהם בתוך המטלה הזאת. לגבי הממצאים שמצאתם בעצם, שהם מאוד חשובים, תמידים שהם לא מגדילים, אלא כמו מאחר, זאת אומרת, עד כמה את חושבת שזה באמת איזושהי באמת אי הבדלה בין עצמם לבין האחר, או איזושהי השתלטות של הרגשות, כמו שהם לא מבססים את הרגשות כשהם מרגישים את זה, גם כשהם מנסים לסמלץ מישהו אחר שמרגיש את זה. זה מציף. כן, זאת אומרת, האם את גם מנסה למשל לבדוק את הקשר בין היכולת שלהם פה עם ההפרדה, לבין היכולת שלהם עצמם לבסס את הרגשות של עצמם במצבים. אז בהחלט זה גם משהו שאני לא דיברתי על זה, אבל אנחנו כן מסתכלים גם על אלקסיטימיה, כסוג של איזשהו מדד בכלל להבין מה קורה בתוך עצמך. אז אנחנו גם מסתכלים על זה, ואין ספק שזה גם אחד ההסברים. כלומר, כשהמובחנות של הרגשות בתוך עצמך, ולמשל, כאילו למה טובה אמפתיה, אחת הסיבות זה ש... הקשר הראשון הזה בין אם לתינוק, שהאם עושה לייבלינג לרגשות של התינוק ומארגנת לו את החוויה ואומרת לו עכשיו אתה עייף, עכשיו אתה עצוב, עכשיו אתה פוחד, זה משהו מאוד משמעותי להתפתחות, ואחר כך גם ליכולת באמת להביע אמפתיה גם כלפי האחר. ברגע שאתה יודע מה אתה מרגיש, אתה יותר טוב אתה יכול בצורה יותר טובה להבין מה קורה לאחר. אז אין ספק שהדברים האלה קשורים, אנחנו גם נרצה להסתכל על זה בצורה... אני לא מדברת אבל רק על עצמו. לא, דווקא שאתה לא מסוגל לזהות את הרגש, אלא שאתה בעצמך לא מסוגל... אבל זה חלק מהעניין. לא, גם, גם, אבל גם אם אתה כן מסוגל, נגיד אתה מאוד שמח, כן? ואתה, כשאתה שמח, לא מצליח לשלוט בעצמך, אז אולי זה יתבטא גם, לא? אני לא מצליח לשלוט. סטימינג. אם אני שמחה, ואם יש, כן, מישהו אחר הוא... זה הופך להיות יותר... כן, הוא מתקשה להכיל את עצמו, לא משנה באיזה רגש, בהרבה סוגים. אז כן, זה מתקשר ליכולות של הרגולציה, וכאילו, אחד מהדרכים לעשות רגולציה לרגשות שלנו זה לשיים אותם, וכאילו, לארגן אותם בצורה כזאת. אז זה מרכיב אחד, ואני חושבת שבאמת זה רלוונטי. כן. ממש נהנית עם ההרצאה. שתי שאלות, אבל לא רבות. אחד, למטלה החדשה, את תקבלו בפרויקט? כן, עכשיו אנחנו מתחילים לעשות את זה. אז זה 10 שניות של הזה, זה מספיק. כן, אז אנחנו, כן, עכשיו הסטאפ הוא טוב לי, וכן, כן. והשאלה השנייה היא קצת קשורה לשאלה הזאת, אבל אולי לחדד. אם את חושבת על המנגנון של הסימולציה באוטיזם, אז כאילו יש כל מיני נקודות שיכול לא להגיד. אז למשל, אני חושבת שאין מספיק סימולציה, או שיש די באינדיציה של לעצור, אוקיי, הרגשתי, אבל עכשיו אני צריך לעצור וליישם את הבאה בהפרדה בין אני ואחר. זה סתם, יש לך במחשבות על ה... אז אין לי תשובה, אני יכולה להגיד במובן הזה שיש מחקרים שמראים על קושי בעצם הסימולציה עצמה. יש מחקרים שמראים על קושי באמת בתגובה הדיפרנציאלית בין עצמי לאחר, ולא יודעת, אולי התשובה היא שיש כאלה ויש כאלה. אז
זה לא תשובה כל כך טובה מחקרית, אנחנו לא... הטרוגניות. הטרוגניות, זאת התשובה. לא, אבל זה מאוד, זה יכול להיות סוגים שונים. זה יכול להיות סוגים שונים, כן, ואנחנו יודעים שאפילו ברמת הזיהוי רגשות, יש נשים שמאובחנים עם אוטיזם ומגיעים לאותה רמת זיהוי רגשות כמו נוירוטיפיקלים, כלומר, לא תמיד זה אפילו נמצא שם. ויכול להיות שיש אנשים שהם יכולות לקבולת זה מספיק בקורת שכן מצליחים, או למידה, מוטיבציה חברתית, אז זה קצת קשה להגיד. סאב-טייפינג, זה מה שאני אצטרך לעשות כאן בזה. לי יש שתי שאלות עם יחד אין, אני מחכה ככה בסדר, אך יופי. תודה רבה. רציתי לדעת דווקא באוכלוסייה קונסרבטיבית על באיזה אחוזים, או אם אפשר אפילו לאפיין אוכלוסיות, של דווקא התפצלות בין אמפתיה קוגניטיבית לאמפתיה רגשית. איך זה, מתי זה... פול. תודה. זו שאלה מורכבת. אז לעוד הרצאה. כן, זה בעצם הייתה הכותרת של ההרצאה האחרת, אבל הכבדתי. אז בעצם, אז אני אגיד ככה, מבחינה תיאורטית, נתחיל מאוטיזם. מה שאחת האמירות היום, שהאמירה הזאת שיש בעיה באמפתיה היא לא נכונה והיא קולנית זה, ובעצם אם יש קושי, והרגע אמרתי שלא תמיד אפילו מוצאים את הקושי הזה, אבל אם יש קושי, הוא דווקא באמפתיה קוגניטיבית ולא באמפתיה רגשית, ואני חושבת שזה תואם לדיווחים של אנשים שבאמת חווים את זה ואומרים, אני מתחבר, כשאני נמצא בתוך הסיטואציה, הרגש נמצא שם, אבל היכולת ככה לזהות, וגם בסיטואציות יותר מורכבות, ואולי סיטואציות שהן יותר אבסטרקטיות, זה קושי שיותר, זה יותר קשה. במקביל אנחנו רואים שילדים עם הפרעות התנהגות, והקארס, אמרו שלנו, סאבטייפ, שם הבעיה היא כאילו בעיית מראה, שבעצם הם יכולים לזהות רגשות, יש איזשהו ויכוח אם הם צריכים לזהות פחד או לא, אבל בגדול, הם בסדר גמור בלזהות רגשות, פשוט לא אכפת להם. לא מעניין אותם. כן, זה לא משפיע. ובמובן הזה יכול להיות ש... אז קודם כל ברמה של כאילו בפסיכיאטריה, ברמה... היא פסיכיאטרית, לכן אמרתי זה, תמזה. ברמת הנוירוטיפיקלים, אנחנו רואים שיש מיתאם בין אמפתיה רגשית ואמפתיה קוגניטיבית בכל מיני מחקרים, גם אם זה מחקרים במבוגרים שמתבססים על דיווח עצמי, אם זה מחקרים על תינוקות, אז אנחנו רואים שיש מתאם, אבל הוא לא מתאם שלם. ומבחינה התפתחותית, שוב מה היה, אני יכולה לספר על זה הרבה, שה-developmental trajectories הם לאו דווקא תואמים בצורה מושלמת. עכשיו, טוב, אני אעזוב. באמת רואים שכנראה אמפתיה רגשית מתפתחת, מופיעה יותר מודע, מתפתחת כאילו יותר מהר, אמפתיה קוגניטיבית קצת אחר כך, אבל גם זה עכשיו ככה, וזה גם תלוי בגיל. לא בקצוות ולא בהתפתחות, באוכלוסייה נורמלית במתאם של כמה. זה תלוי במחקר, אבל נניח במחקרי שאלונים אני רואה 1.3, 1.5, אני לא זוכרת את זה. אמרתם איך את מודדת את זה. כן. בשאלונים זה בערך 1.4. אבל שוב, האם כאילו, האם זה באמת אמפתיה וקוגניטיבי? וקוגניטיבי, חקירה הזאת. אני גם יכול להגיע 1.4. השאלה של מה זה אמפתיה קוגניטיבית. זה באמת אמפתיה קוגניטיבית. מה זה בדיוק מודק? כן, זה... הרי, כן. זה בערך אותם מתאמים, אבל זה תלוי במה בודקים. איך בודקים ומה זה באמת בודק, כשאנחנו אומרים שזה אמפתיה קוגניטיבית, אבל זה לא בדיוק אותו דבר, כמו מה שבודקים במבוגרים. זה שוב, אחת הבעיות שיש כלים מאוד מאוד שונים לבדיקה אצל ילדים למבוגרים. תודה. סליחה שאני חוזרת אותו נושא, כי יש לנו מוזיקה שהיא מאוד מעניינת אותי, כי השתמשת בזה גם עם הבן שלה, ואני תוהה, כאילו, האם זה משהו שאת תעשי גם, כאילו, אם תעשי את ה-incongruent channel, שבאמת
שעושים איתם מוזיקה שמחה על העבידה שהייתה שם קודם, אבל יחד עם תמונות שהן לא, לא תאמות, הן משהו שיותר עצוב או משהו, כאילו, יכול נורא לברבר, כאילו, תהיתי על השימוש של המוזיקה, כי היא מאוד מאוד חזקה. היא מאוד מאוד חזקה, הסיבה, כאן המטרה שלנו לא הייתה לבדוק מה משפיע יותר, אלא המטרה הייתה לייצר את הרגש, בצורה הכי טובה, ויש מחקר שברש, הדרך הכי טובה להשרות רגש, להשרות רגש, זה שילוב של תמונות וסאונד תואמים. ואין ספק שהסאונד הוא מאוד מאוד משמעותי, ובהקשר של אוטיזם, אנחנו יודעים שיש גם למשל בעיות בדימוי רגש במוזיקה, בפרוזודיה, בטון דיבור, אז כך שזה... תתווכחי מה היה, אבל אין ספק שכשמוסיפים את המוזיקה זה נותן את זה בדיוק, זה השניהם ביחד. אני רוצה לשאול לגבי הודעתם את זה כי זה האזור המרכזי, הדומיננטי, היחיד שעוסק בהטייה אגוצנטרית, או באמפתיה, או במה עם כל האינסולה. אז אנחנו לא הסתכלנו על זה בצורה מכוונת. מלא רוספשן וכל זה שקשורים לזה. לא הסתכלנו על זה בשיטה של region of interest, בגלל שבעצם, כמו שאת אומרת, יכולים להיות המון המון אזורים, ואנחנו רצינו לדעת, והיום גם נחשב ש... עדיף להסתכל על המוח בכללותו ולתת לדאטה לצוף, לצאת אליך. וזה מה שעשינו, זה בעצם whole brain analysis, לא בחרנו את האזורים שרצינו להתמקד, אלא ראינו מה היה מתוך הדאטה, וזה האזור שעלה. זה האזור היחיד? זה האזור היחיד ש... שעלה אינסולה, כל האינסולה הקדמית והחוק. זה חשוב לזכור שבעצם ה... זה לא היה. לא, במחקרים על אמפתיה, אבל... במחקרים על אמפתיה, כמו שהראיתי במפה הזאת של המוחות, יש ספק שהאינסולה רלוונטית, האמיגדלה רלוונטית וכו', אבל במטלה הזאת, מה שעשינו גם, חשוב להבין שא' הסתכלנו על האינטראקציה עם הגנוטיפ, כלומר, גם הגנוטיפ היה מרכיב חשוב כאן, ולכן אנחנו רואים כנראה את ההשפעה המשותפת על האזור הזה. זה היה האזור שהיה בהכי קשר עם הגנוטיפ. כן, עם הגנוטיפ זה ההבחנה. עם הגנוטיפ והאבחנה. וגם, בסדרת המטלה... בניתוח הזה של הדאטה. גם מבחינת המטלה עצמה, האופן שבו בעצם הקונטרסט שעשינו היה בין זיהוי מין בתמונות האלה לבין זיהוי הרגש. כלומר, כאן היה איזשהו קונטרסט יותר ספציפי של ניסיון להבין מה קורה לבן אדם האחר. לרגש של האחר. לדבר רק על חקר עם הרגלי בגוף, כשאתם בודקים אותם, אם באמת זה משפיע על הילדים, כמו שכאילו העצוב והתמר באמת משפיע על שתי הקבוצות באותם, כאילו, כמו שצריך להשפיע. כן, כן, זה חלק מהעניין שאנחנו מסתכלים, רוצים לבדוק גם על גודל האישה למשל, כאיזשהו מדד, בדיקת מניפולציה כזאת, לראות שזה באמת... אז זה אפקט. כן. אז אני נכנסת, סליחה, ויש לי שתי שאלות. שאלה ראשונה היא, במיוחד מכיוון שיש לכם מדדים פיזיולוגיים, ובשביל זה את באמת נכנסת לגיל ההתפתחות, יש איזשהו מקום לתת מחשבה לחבר'ה שלנו שהם ברמת תפקוד נמוכה יותר, ואולי הבנתם ויכולתם יותר צעירים, אבל ההתפתחות של הגוף יותר גדול, ולראות גם מה קורה, כי אחד מהדברים שמאוד היה כבר בשנות ה-70-80 שבדקו וראו שפיזיולוגית היו תגובות מותאמות לרגש גם אם לא היה בעת פנים או גם אם לא היה משהו אחר התנהגותית, ושבאמת כשההורים אמרו הילדים מרגישים את זה גם אם הם לא מראים, בגדול הם צדקו עד הסוף. אז השאלה... אז השאלה שלי, ועוד פעם מבחינת הדברים, כשאנחנו חושבים על האוטיזם בכללותו ובהטרוגניות, אנחנו גם מדברים על רמות תפקוד שונות. יש לך משהו להגיד על זה? אני אגיד את ה...
התשובה לא מספקת, במובן הזה שרוצה שתסתכלי, מבחינת התשובה לא מספקת, המחקר הזה התמקד ככל הנראה באותם ילדים עם תפקוד גבוה, בגלל שאנחנו, יש לנו הרבה מאוד מדדים שהם מדדים בעצם של דיווח עצמי, השאלונים, הדברים האלה, זה משהו שאנחנו כחלק מהמחקר הזה. ואין ספק שזה מאוד מעניין לראות מה קורה בתפקוד יותר נמוך, והאמת שדיברתי עם מישהי שעובדת עם ילדים דווקא בתפקוד נמוך, והיא אמרה, וואו, אנחנו, איזה מעניין שאת אומרת, כי אצלנו אנחנו רואים כל הזמן שדווקא אלה עם התפקוד יותר נמוך, ההתבגרות המינית קורית יותר מוקדם. ושזה נראה שזאת האוכלוסייה שהכי צריך לבדוק אותה כדי לראות את התופעה הזאת. ובאמת זה כאיזשהו שלב הבא, זה פעם ראשונה, זה מחקר ראשון, אנחנו מתחילים בזה, אני רציתי לשים את זה על השולחן. אני מסכימה מאוד, אין ספק שבמחקר זה, זאת הבעיה, נכון? כי אנחנו רוצים לדעת מה קורה בכל הרמות של אוטיזם, בכל רמות התפקוד, אבל יש קושי להביא ילדים עם רמת תפקוד יותר נמוכה למעבדות, ולבדוק, תלוי... צריך לחשוב על מה ואיך, אבל פשוט שזה יהיה שם, כי אני חושבת שיש לנו הרבה מה ללמוד, כולל השימוש באותן מטלות של ילדים יותר צעירים, אם זה מתאים או לא, ובמיוחד באמת עם חבר'ה עם ליקויים אינטלקטואליים ולא אוטיזם, שנראה מה באמת קשור, כאשר מדברים על אמפתיה קוגניטיבית, אמפתיה רגשית והדברים האלו. שאלה שנייה, לא פחות מורכבת. את אומרת שאת עושה את זה גם כן, וכך באמת היה כתוב בגלוב, באוטוביוגרפיה שלך, שאני לא קראתי, אמרת שאת עושה גם עם ילדים עם טראומה, את אמרת שגם ככה וגם ככה. אחד מהדברים שאנחנו יודעים בתוך העולם של האוטיזם, זה לא רק שזה הטרוגני מבחינת האוטיזם, אבל יש גם הרבה מאוד תחלואה מרובה עם ADHD, עם חרדות, עם דברים שונים, שגם משפיעים על האמפתיה. אם אני באמת בחרדה או בדיכאון, אז מאוד, הרבה פחות קל יהיה גם להשפיע על השראת הרגש. האם אתם באמת עושים גם אפיון שלוקח בחשבון את זה, כשאתם לוקחים את זה, אתם מנסים להוריד את החבר'ה עם אלו, מה, איך ההטרוגניות הזאת נכנסת אליכם? שאלה מאוד מאוד טובה ומורכבת, בכל מחקר צריך איכשהו להתמודד עם זה, כי זה באמת, זה מצב העניינים, וההחלטה שלי במקרה הזה הייתה שאני אוספת את המידע הזה, כלומר אנחנו מבקשים, כן, אנחנו לא מאבחנים כחלק מהמחקר, כי גם ככה זה ארוך ומורכב, אבל אנחנו מבקשים את הדיווחים של ההורים על עוד הבחנות אם ישנן, ואנחנו לא מוציאים על סמך הבחנות נוספות. כי אני חושבת שיש כאן איזושהי שונות, שהיא שונות שקיימת באוכלוסייה, אם כבר זה הכלל, זה לא יוצא מן הכלל, וככה בהמשך, זה בעצם המשך לשאלה הקודמת שלך, של לכלול כמה שיותר את כל הרצף, באמת זאת המטרה, שכאן אנחנו אולי יכולים יותר לכלול אנשים שיש להם גם הבחנות נוספות. מה שכן, בגלל ההורמונים, אז אנחנו צריכים לברור מבחינת תרופות פסיכיאטריות, מה אנחנו יכולים ומה אנחנו לא יכולים, כלומר לא יכולים, וזה כן, אבל מבחינת הבחנות ש... וגם ברמה היא כנראה יותר נמוכה, כי הם לא מתחילות. עוד שאלות? בתור הרופאה שעובדת עם ילדים עם טראומה, אני חושבת יושבים פה בחדר, ואני באה מהכיוון הביולוגיה הרפואית. להגיד אני מסתכלת על אוטיזם, זה כמו להגיד אני מסתכלת על חום. זה לא מחלה אחת. זה לא אומר כלום. או מחלה. זה לא, זה גם לא אומר כלום על האתיולוגיה. ועד שלא תסתכלו על סאב-טייפ אתיולוגי אחד, לנסות לצאת מזה בכלל להכללה על אוטיזם, על ילדים אוטיסטים מאתיולוגיות שונות, זה נראה לי מורכב, וגם בעצם המשקפיים הלא רלוונטיים. זאת אומרת, זה לא יעזור לנו להבין בכלל את הקשר בין האתיולוגיה לבין הפנוטיפ. אז צריך לבחור קבוצה.
תפיסה שהגנטיקה שלה ידועה, והביטוי העיקרי שלה הוא לקות תקשורת, בסדר? ואז אפשר לנסות ולהסתכל, וגם אז אם אנחנו רוצים להבין סיבה ותוצאה, להסתכל על הורמונים בגיל ההתבגרות, it's too late. זה רק מראה קורלציה בין מצב הורמונלי בגיל ההתבגרות וילדים שאובחנו באוטיזם, most likely בגיל הרבה יותר צעיר. הליקות שלהם התחילה בהגדרה, נכון? לפני גיל 5 או לפני גיל 3. אז אני אומרת, אז בטח שאם יותר מעניין מסתכל על הגיל הרבה יותר צעיר, ואם מסתכלים על הפרופיל ההורמונלי, אם מדברים על אוקסיטוצין או על וסופריסין, יש להם diurnal changes, יכול להיות שהרבה יותר רלוונטי מה שקורה בשינה מאשר מה שקורה בעירות. הייתי מכניסה אנדוקרינולוג לתוך בעצם החשיבה של איך הלאה מתקדמים, כי זה נראה לי קריטי באמת בשאלות שאת שואלת את עצמך, מחקרית. יש המון המון דברים שהביולוגיה היא קריטית. אז אנחנו מסכימות שהביולוגיה היא קריטית, ולכן אני בודקת את זה, אז אני אענה לך בעצם אלה כמה נקודות. הנקודה הראשונה לגבי זה שאנחנו צריכים להסתכל רק על קבוצות שאנחנו כבר מוגדרות, זה היה יכול להיות טוב אם היינו יכולים להגדיר את הקבוצות. כרגע המצב הוא שאנחנו לא יודעים להגדיר קבוצות בתוך הרוב המוחלט של המקרים של אוטיזם, ה-90% זה מקרים שבהם אנחנו לא יודעים את האתיולוגיה הביולוגית, ולכן המטרה בדיוק במחקר מהסוג הזה הוא לא רק להסתכל על להשוות בין רמת הורמונים פה ורמת הורמונים פה, בין רק בין נוירוטיפיקלים לאוטיזם, אלא גם באמת להסתכל האם יש קשרים שבעצם מאפשרים לעשות הבחנה בין תתי קבוצות. כלומר, אני לא מצפה, כלומר, זה יהיה נורא נחמד אם יצא לי שלכל המתבגרים עם אוטיזם יש רמות טסטוסטרון יותר גבוהות למשל, אבל אני לא כל כך מצפה לזה, אני רוצה לראות האם יש תתי קבוצות כאן שיש להם גם רמות יותר גבוהות של טסטוסטרון שקשורות לאספקט מסוים מבחינת הסמינים וגם אספקט מסוים מבחינת הקוגניציה החברתית. לאו דווקא אני חושבת שאנחנו נמצא איזשהו הבחנה מאוד חד מימדי, כלומר, רק בין קבוצת הביקורת וקבוצת הביקורת. זה דבר אחד. במובן הזה, אז כמו שאת אומרת, עדיף לחקור מתוך ידע לגבי אתיולוגיה. יש מקרים מאוד מקרים בודדים שבהם אנחנו יודעים את האתיולוגיה של האוטיזם ברמת המוטציה. זה לאו דווקא באמת לדעת את האתיולוגיה של האוטיזם, זה רק לדעת שיש מוטציה שקשורה לזה, וזה לא נותן לנו הבנה בצורה משמעותית הרבה יותר טובה לגבי האוטיזם שמאפיין אותם. ויש חוקרים שבאמת עוסקים בזה, כלומר יש מחקר על ה-X השווים, שזה קבוצה שהיא יחסית יותר נפוצה, ובאמת שם מנסים לאפיין, אבל זה לא, זה בדיוק זה, זה חלק מאוד מאוד קטן מילדים עם אוטיזם. זה נקודה אחת, אני יכולה להמשיך לענות. את אמרת שזה כבר מאוחר מדי להסתכל על גילי התבגרות, אז א', היום מתחילים מאבחנים גם ילדים בגילאים יותר מבוגרים, בעיקר בנות. ומה שלא אמרתי כאן זה שיש לנו מוקד מאוד חשוב, אני ראיתי שאתם מסתכלים על זה, יש מוקד מאוד חשוב של להסתכל גם על בנות, ואנחנו רואים שהאבחון שלהן מאוחר יותר, הפנותית נראה קצת שונה, וחשוב לנו להסתכל גם על האנשים האלה, כלומר, בכוונה. זה שזה לא אתיולוגי, כלומר השינויים האלה ברמה, אנחנו לא נוכל להגיד שהשינויים, הפאטרן השונה של ההורמונים בגיל ההתבגרות הוא הגורם לאוטיזם שזה אין ספק, אבל אני חושבת, לא אמרתי שאני מחפשת אתיולוגיה, אמרתי שאני מחפשת לנסות להבין מה קורה בכלל בגיל ההתבגרות וגם מבחינה ביולוגית וגם מבחינת הסמינים והיכולות, ולכן כלומר, זה לא מטריד אותי במובן מסוים, מה שזה כן יכול, אם אנחנו נראה שיש קבוצות באמת מובחנות, אני לא יודעת אם זה יקרה, צריך מספרים די גדולים בשביל להגיע למצב כזה, אבל אם, תיאורטית, אפשר לראות קבוצות מובחנות, אז אפשר אולי גם אחר כך להסתכל אחורה ולראות אם יש איזה שם סימנים מוקדמים יותר שמגדירים קבוצות כאלה. כלומר, אני לא חושבת שהטעם, שכדאי, יש טעם רק לחקור high risk infant zips. אחים של. דרך אגב, יש מחקר מאוד מעניין, יש שאלה מאוד מעניינת, האם אותם אחים לילדים, הפנוטיפ שלהם הוא
אותו דבר לאותם ילדים שהם בלי אחים, שהם לכאורה מקרים ספורדיים, אנחנו לא יודעים. אז זו גם שאלה. הייתה לך עוד שאלה בסוף לגבי אנדוקרינולוגיה. אין ספק שאנחנו מסתכלים על הדברים האלה, קצב דיורנלי, המחקר, כלומר, א', לא בטוח שלאוקסיטוצין יש מקצב, אבל אנחנו בכל זאת מתמקדים בזמן מסוים ביום, כדי כן לבדוק את זה, שלא יהיו שינויים שקשורים לזמן היום, אותו בדקנו בבוקר ואותו אחר הצהריים. גם בהקשר של המלטונין, זה משהו שנבדק רק בשעות הדמדומים, אז יש לנו שעות מאוד מאוד ספציפיות שהמחקר נערך, ואנחנו כן מנסים לשלוט בדברים האלה. תשאלי אותי על בנות והמחזור החודשי, ונפתח עוד שיחה שלמה של מה לעשות עם זה. זה גם שאלה, אבל לא יודעת, אני מקווה שאני אצלי. מורכב, פשוט מורכב, וזה מעלה הרבה שאלות, וזה רק באמת אומר שכל דבר, אחד מהדברים שכל כך היפה הוצג פה, זה היה פיילוט, עכשיו אנחנו מתחילים פה, ומחקר זה דבר ששואל, מתחילים בזה, ובעיקר רק מה שקורה זה שעולות עוד שאלות, שבעצם אם הייתי יודעת את זה מראש, אז הייתי עושה את זה, אבל זה גלגל השלג. ובדיוק כמו שהשאלה של דוני, זאת אומרת, רגע, אבל אנחנו מכירים את זה ככה, למה זה לא יצא אצלך? ויש תשובה, כי מחפשים גם שאלות נוספות. אז אני חייבת להגיד שזה באמת העשיר בצורה לא רגילה. זה היה מאוד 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 חשוב, השאלות, הזמן, העיתוי. וכן, אני מאוד נשמח להזמין אותך עוד פעם כדי לשמוע את התוצאות, ואני רוצה באמת גם להזמין אתכם לעוד שבועיים כאשר נשמע את פרופסור מירב אלחיסר. אז תודה רבה לכם, ושנה טובה!